שלום לכם. לא רק פרשת השבוע, מוזיאון ישראל מארח את בית אביחי. הסדרה שלנו כאמור מתמקדת בספר ויקרא ובנושאים העולים מן הפרשות בו. היום אנחנו בענייני מסחר וחקלאות. איתנו במפגש אביגדור שנן, פרופסור לספרות האגדה והיועץ האקדמי של בית אביחי, ושלומית שטיינברג, אוצרת אומנות אירופה במוזיאון. מפגש מהנה. שלום לכם, שלום גם לך. שלום לך. נחמד שוב להיפגש. כן. פגישה שנתית אמנם, אבל בהחלט משמחת. נכון. אנחנו נפגשים כאמור עם שלומית שטיינברג, שהיא יוצרת בחירה לאומנות אירופה פה במוזיאון ישראל, בגלריה שהיא קרויה בשם... שיקמן, הגלריות על שם הרמן ולילה שיקמן, שבעצם תרמו את כל הביטן הזה, גם את חלקו העליון וגם את חלקו התחתון. ושבו אנחנו מציגים יצירות שהן מתחום האומנות האירופאית, מן המאות ה-16, 17, 18. בהחלט, מרשים בהחלט. המפגש שלנו הוא כאמור חקלאות ומסחר, משום שפרשת השבוע, פרשת בהר סיני, היא פרשה כלכלית. להוציא שני פסוקים שנזכיר בסוף, כולה עוסקת בענייני חקלאות ומסחר. ממש הזמנה מוחלטת ליצירה שמיד נראה מאחורינו. אני אזכיר חלק מהפרשה למען לתת כבוד גם לתורה בהקשר הזה. תחילה ענייני חקלאות, פרשה פותחת במילים, וידבר אדוני אל משה בהר סיני לאמור, דבר לבני ישראל ואמרת עליהם, כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם, ושבתה הארץ שבת לאדוני. 6 שנים תזרע שדיך, 6 שנים תזמור כרמך, ואספת את תבואתה, ובשנה השביעית שבת שבתון יהיה לארץ. שבת לאדוני, שדך לא תזרע, כרמך לא תזמור וכו', זה שנת השבתון. אחרי 6 שנות עבודה יש שנת שבתון לארץ, לקרקע. והעובדה שזה מופיע בפרשת בהר סיני, אחרי המילים וידבר אדם שבהר סיני, היא השאלה הידועה ששואל כבר רש"י, והרבה משתמשים בה עד היום, מה עניין שמיטה אצל הר סיני? התשובה היא כמובן שעם ישראל עומד להיכנס לארץ והוא כבר מקבל את ההוראות, אבל השאלה היא שאלה יפה במשמעות של מה שייך דבר לדבר. שמיטה חקלאות. מן החקלאות עוברת הפרשה על ענייני מסחר, במקרה זה על איסור הונאה, במקח ובממכר, וכך אומרת התורה, וכי תמכרו ממכר לעמיתך, מכירה, או קנו מיד עמיתך, אל תונו איש את אחיו, ולא תונו איש את עמיתו, ויראת מאלוהיך, כי אני אדוני אלוהיכם. מה העניין הזכרת האלוהים כאן? אומר המדרש, בכל דבר שקשור לליבו של אדם, לתחושה הפנימית שלו, הוא מאמין שהוא מרמה ואיש לא יודע, התשובה היא לא, סליחה. יש עין רואה, יש אוזן שומעת, תדע לך, גם שאתה מרמה ונדמה לך שאיש אינו יודע, יש מי שיודע. ולכן ועשיתם את חוקותיי ואת משפטיי תשמרו, ועשיתם אותם, וישבתם על הארץ לבטח. ואז יבוא פרוספריטי, ונתנה הארץ פריה, ואכלתם לשובע, וישבתם לבטח עליה. מסחר. הדבר השלישי, עניין ריבית, איסור ריבית. וכי ימוך אחיך, ומטה ידו עמך, בהמשך, אל תיקח מאיתו נשך ותרבית. ויראת מאלוהיך, אותו דבר. וכי אחיך עמך, את כספך לא תיתן לו בנשך, ובתרבית לא תיתן אוכליך. גם לא הלוואה של אוכל, לא נותנים בריבית. אתה נותן לו 100 גרם, מחזיר לך 120 גרם. זו ריבית. אני השם אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, לתת לכם את ארץ כנען, להיות לכם לאלוהים. זה הפרשה. ריבית, מסחר, חקלאות. יש נושא אחד שלא נדבר עליו, עניין הזה של גאולת קרקעות. אם אדם נאלץ למכור את הרכוש שלו, צריך בן משפחה לבוא ולגאול אותו במשך הזמן הקרוב, אם אפשר וכו', על זה לא נדבר. אבל יש פה נושאים של כלכלה ומסחר, אני מתאר לעצמי שזה מיד יתקשר כן. ליצירה שמאחורינו. וזה בעצם יתקשר, אם אני חושבת גם על ההולנדים שתכף נדבר עליהם, על המעבר של עם ממצב של עבדות, או של להיות להיות נתינין של שליט אחר, למצב עצמאי. החוקים האלה שאתה מתאר לנו, מלמדים את העם עוד לפני שהוא מגיע לארץ ומקבל אותה, שהוא הולך לעבור מעבדות, ממצבים שאמצעי ההתפרנסות שלו היו אחרים, למצב של ישיבת קבע, ושל חוקים שהוא יצטרך לקבל על עצמו בפעם הראשונה.
משום שזה כבר לא הרועים שהם היו בימי האבות שלנו, אלא בעצם הם הולכים להיות יושבי ארץ. הבחנה נכונה, אני חושב שזה בדיוק הכוונה של התורה, לשים את ההוראות האלה דווקא כאן, ערב הכניסה לארץ, ויש עוד נספח קטן שנשאיר אותו לסוף, עניין של שני פסוקים מפתיעים, אחרי כל ענייני החקלאות והמסחר והריבית, פתאום שני פסוקים, לא תעשו לכם אלילים, ופסל ומצבה לא תקימו לכם, ואבן משכית לא תיתנו בארצכם להשתחוות עליה, כי אני השם אלוהיכם. כלומר, גם עניין ששייך איכשהו לאומנות, אולי נגיע אליו. מצאנו מקום לשבת בו. את צודקת. לא תעשו לכם פסל. כן, זה נכון. אתה מסתכל מסביב. אנחנו רק פסלים ומסכות כאן. אוקיי, טוב, זה אירופה של המאה האלה שאמרת. אגב, הנושאים האלה חוזרים בתורה במקומות אחרים, אני חייב גם אותם להזכיר. בוודאי. כמבוא, למשל, עניין השמיטה, ספר שמות אומר, אנחנו בויקרא, 6 שנים תזרע את ארצך ואספת את תבואתה, והשביעית תשמטנה ונטשתה. ומה קורה? ואכלו אביוני עמך, ויתרם תאכל חיית השדה. כלומר, שנת השמיטה היא לא רק לאדמה, היא גם לאביונים, היא גם לבעלי החיים, וזה אגב דבר שכולנו חווים אותו עד עכשיו, כפי שכולכם יודעים ואת יודעת, כל 6 שנים אנחנו פה נכנסים למהומה הגדולה של שנת שמיטה, ואיך מתגברים עליה. ובספר דברים נאמר מקום אחר, לא יהיה לך בכיסך אבן ואבן גדולה וקטנה. מדובר פה במשקלות. כן. אלא לא יהיה לך בביתך איפה ואיפה, גדולה וקטנה. איפה זה כלי למדידת יבש. אבן שלמה וצדק יהיה לך, איפה שלמה וצדק יהיה לך, למען יריחון ימיך על האדמה וכו' וכו'. כי תועבת השם אלוהיך, כל עושה אלה, כל עושה עוול. אני מבין את העניין, יש לך בבית איפה, מי קבע את הגודל של האיפה? היום יש מידות ומשקלים, אבל בזמן הוא היה בעיה גדולה, יכולת לרמות בנקל, להגיד זה איפה וזה איפה, פחות כמה אחוזים אתה הרווחת את האחוזים, או אבן של המשקל. שזה בעצם הקונטרה של הריבית. נכון, ואחרון הריבית, עם כל הבעיה של ריבית, לא תשיך לאחיך נשך כסף, נשך אוכל, נשך כל דבר אשר יישך, לנוכרי תשיך, ולאחיך לא תשיך. למען יברכך השם אלוהיך בכל משלח ידך על הארץ אשר אתה בא שמה לרשתה. המילה נשך מעניינת. למה זה נקרא נשך? מהמילה נשיכה? לא יודע. בדקתי מילונים מקראיים. אני חושב לנשיכה. אתה נותן למישהו משהו ואתה נושך אחר כך. כן, את חלק מרכושו. כן, וגם זה כואב כמו ביס מחיה טורפת. זאת אומרת, זה כאילו... אבל מה שמפריע פה, ואת יודעת יותר ממני, למאות שמדברת עליהם, יהודים כמלווה בריבית. לגמרי. אנחנו מיד. שיילוק. בדיוק. כל מי ששומע אותנו ורואה אותנו עכשיו אומר, שייקספיר. כן, אבל באמת לא ידעתי שגם האסלאם. האסלאם אוסר על קבלת ריבית. דיברתי עם כמה חברים מוסלמים, אין דבר כזה. לא, הבנקים האסלאמיים לא נותנים לך כסף בריבית. אתה חי ממה שיש לך, אין דבר כזה ריבית, אין דבר כזה הלוואות בהקשר הזה, זה מעניין. לא רק הנצרות, אלא גם הריבית אוסרת על לקיחת או נתינת ריבית. איך פתרו בבנקים שלנו? סיפור שלם מורכב, אני לא רוצה לעסוק בו. הנה הגענו ליצירה שלך. היצירה הזאת קרויה לא מופתע, אלגוריה על המסחר והחקלאות. נכון, היצירה שאנחנו יושבים לפניה, ולמי שטעה וחשב שמדובר בתבליט שיש, אקדים ואומר שלא, זהו ציור שמן או צבעי שמן על בד, שנעשו בטכניקה שנקראת בלועזית גריזאי. אם מצאתם בתוך המילה שאמרתי, את המילה הצרפתית גרי, אפור, או גריי באנגלית, צדקתם, משום שעבודה שנעשית בצבעים אפורים, עם מעט מאוד גווני ביניים של לבן ושחור, לוקחת אותנו בעצם לטכניקה שבה האומן המצייר רוצה ליצור יצירה שהיא דמויית תבליט שיש. אני נפלתי בכך, הייתי בטוח... וזה היה סימן מצוין. הייתי בטוח שמדובר פה בתבליט. ואכן היא אומרת לנו גם משהו על איכותו של יוהניס יוספוס ניקולאוס דלין, האומן שעשה אותה בשלהי המאה ה-18, ועוד נזכיר אותו, וגם משום שכשתליתי את היצירה הזאת באולם שבו אנחנו יושבים, מיקמתי לידה פסלים של שיש אמיתי, זאת אומרת, גם פסלון הקופידונים שמימיני וגם
פיסלה של האלה, אלת הגורל, אטרופוס, המחזיקה את המספריים, בה מגוזרת את חוט הגורל של בני האנוש, נעשו בשיש, שיש אמיתי, וצבעם הלבן, הפרפר, או יש, אפשר לומר אפילו המצהיב מעט, מקביל ועונה יפה לעבודה של דלין, ונותן לנו באמת תחושה שהוא רצה ביצירתו ליצור תחושה של שיש. אהוד הולנדי? כן. כלומר, אנחנו צריכים לזכור שהוא בעצם נולד במה שהיום אנחנו קוראים בלגיה. הוא היה יליד אנטוורפן. הוא נולד בסוף המאה ה-18, הוא חי לתוך המאה ה-19, תאריך המוות שלו הוא פנומנלי, 11/11/1811. היורצייט שלו היה תמיד מצוין בדייקנות. והוא פעל באמת רוב חייו באנטוורפן, למרות שהוא למד גם בצרפת, ואנטוורפן משחקת תפקיד מאוד חשוב ביחס ליצירה שלנו, כי מפה הכל התחיל, בהקשר של סיפור המסחר והחקלאות. לפני זאת, לגבי היצירה, היא של המוזיאון? היא של המוזיאון. היצירה הגיעה בשנת 61 עוד לבית הנכות הלאומי בצלאל, קודמו של מוזיאון ישראל, שהיה במה שהיום אנחנו מכירים בירושלים כבית האומנים, או המחלקה לארכיטקטורה של בית ספר בצלאל, האקדמיה לעיצוב ואדריכלות. והיא ניתנה על ידי ג'רי ואלן שטרן, והם היו תורמים ותיקים מאוד של המוזיאון. לימים הם הפסיקו לאסוף אולד מאסטרס ועברו לאסוף אומנות אפריקאית, והם רכשו את זה עבורנו. אני מניחה שכבר אז ידעו שהולך להיות מוזיאון חדש שמוקם על הגבעה, וזו אחת היצירות המשובחות ביותר שיש לנו מהתקופה הזו, וכמובן מאוד יוצא דופן. יש לנו עבודות גריזאי שעשה הצייר היהודי המכונה בטעות הראשון, דניאל מוריץ אופנהיים. הוא לא היה הראשון, צר לי לאכזב. אבל הוא כן צייר בגריזאי, אבל מסיבות אחרות. הוא לא רצה לדמות שיש, הוא ידע שהדברים הולכים לצילום. ובשלהי המאה ה-19 הוא צריך היה לזכור ולהקפיד שזה יהיה צילום שחור לבן או גוונים של חום, ולכן הוא צייר את היצירות שלו באפורים. אבל זה כבר לוקח אותנו הצידה. שאלה של אולי קצת בור. המסגרת נראית לי מאוד משונה. המסגרת היא לחלוטין מסגרת בסגנון הרוקוקו. התאריכים שהזכרתי, תאריכי חייו, הם סוף המאה ה-18, ראשית המאה ה-19. הוא לא חי בצרפת של המהפכה ושל הסגנון הנאו-קלאסי. הוא חי עדיין בארצות השפלה, ושם עדיין הסגנון השליט הוא סגנון הרוקוקו. מהו הרוקוקו? אנחנו מכירים את זה מחדר רוטשילד ומחדרים אחרים שיש במוזיאון. זהו סגנון מפותל, מפותח, שמזכיר לנו את הצדפה, צורת הצדפה המפותחת, צורות צמחיות שמשתלבות זו בזו, וכנראה אמרו לי מומחים למסגרות מאותה של התקופה, שכשמסתכלים על החלק העליון של היצירה, מה שקיים שם כקישוט, כאלמנט דקורטיבי, הוא כמו חצי יחידה. מה שאומר שאולי הייתה יצירה נוספת, תלויה בסמוך, במקומה המקורי של היצירה, שהייתה החצי השני שלה. וכך היא נתנה לה צורה שהיא משלימה. אבל מכיוון שהרוקוקו הוא באמת דגם שיש בו חופשיות מסוימת של הבאה, אני מניחה שזה לא הכרח המציאות, אבל ייתכן שכן. לא מצאנו את האחות שלה. מי נתן לה את השם אלגוריה על מסחר וחקלאות? השמות של היצירות ניתנו להם על ידי כמה וכמה גורמים במהלך חייהם. זה יכול היה להיות האומן עצמו, אם הוא כתב והשאיר אחריו עדות. אם לא, זה היה הדילר שלו. אחר כך זה היו גלריסטים שהחזיקו את היצירה ברשותם. ואחר כך בתי המכירות הפומביים, כמו סות'ביז, קריסטיז ואחרים, שכשהם רצו לתאר את היצירה, הם נתנו לה שם. תכף נדון בשם של היצירה, אבל אני רוצה לסייג ולומר שאם אנשים יסתכלו בקטלוגים של בתי מכירות בני זמננו, והתעסקו באומנות מודרנית של המאה ה-20 ושל המאה ה-21, הם יגלו לא פעם שהיצירות נקראות untitled, ללא כותרת, או בלי כותרת. והכוונה היא שהאומן שהיה בחיים לא רצה להתחייב על נושא מסוים, או שהיצירה הייתה אבסטרקט, ואז בעצם הנושא של הכותרת המתארת, שיש לה גם משמעות
לפעמים ספרותית, לפעמים אלגורית, לפעמים סמלית, הלך ונעלם עם השנים. ובאמת המחלקה של אומנות אירופה היא אולי מהבודדות שעדיין מחזיקות בשם המפורש של היצירה, שגם כן, להבדיל, שבא גם לתאר אותה ולתת לקהל ולחוקרים מושג על מה הם מסתכלים, למרות שאני חושבת שבמקרה שלנו זה יחסית פשוט, כי אנחנו מסתכלים על פרסוניפיקציה, מה שאומרים בעברית האנשה, של שתי דמויות מהמיתולוגיה. לא בעין, תהיה ברור. כן, כמובן. של שתי דמויות מהמיתולוגיה הקלאסית, יוונית-רומית. האחד הוא הרמס או מרקיורי, והשנייה היא דמטר או קרס, האלה של האדמה, של התבואה, של הגידולים החקלאיים. והסיבה שהם ביחד היא משום שיש לנו כאן רגע נתון בזמן, בהיסטוריה של ארצות השפלה, שהחקלאות והמסחר משתפים פעולה יחד לטובת ייצוא מארצות השפלה אל העולם החיצון, במובן הזה של מעבר לגבולות אירופה. אבל לא נדבר על זה. אבל חקלאות ומסחר גם בפרשה שלנו. בואו נהיה הוגנים מבחינה זאת. לחלוטין, לחלוטין. למה זה נקרא אלגוריה? אני איש ספרות, אני יודע מה זה אלגוריה בספרות. ביטוי ספרותי, אבל איך יצירת אומנות יכולה להיות אלגוריה? אני רואה מה שאני רואה. מה הופך את זה לסיפור אחר שנקרא האלגוריה? משום שאם היינו מסתכלים על דמטר והרמס, בשמם היווני לצורך הוויכוח, והיינו אומרים, אוקיי, יש לנו כאן שני אלים יווניים, היינו מנסים לחפש על פי הסיוד, הומר, כל אחד מהכותבים של העולם העתיק, מתי שני האלים האלה באו במגע אחד עם השני, ומה היה טיב היחסים ביניהם. כי לא תמיד כל האלים, כזכור, הסתדרו זה עם זו. דמטר זכורה לנו משום שביתה פרספונה נחטפה על ידי הדס אל השאול. את הרמס אנחנו זוכרים משום שהוא היה אולי החביב מבין האלים, הוא היה צעיר, שובב, גנב, איש מסחר ממולח. אנחנו זוכרים שהוא גנב לאפולו את הפרות, והוליך אותם אחורנית כדי לבלבל לגבי העקבות שלהם. כך שאנחנו זוכרים אותו כבאמת אל עם הרבה מאוד הומור, קצת מזכיר אלים במיתולוגיות אחרות. אז אם היינו רואים אותם נטו, רק אחד כנגד השני, היינו אומרים, מה הם עושים ביחד? אין להם סיפורים שמחברים ביניהם. הם לא נפגשים במיתולוגיה. יכול להיות שכן, כשיש את הרוחות האלה עם הנקטר והאמברוזיה, כשהאלים נפגשים באולימפוס, אבל אין סיפור שמכריח את החיבור ביניהם. כשאנחנו מוסיפים את המילה אלגוריה, אנחנו יודעים שהם כבר לא עומדים בזכות עצמם כאלים יווניים, אלא הם דמות שיש לה משמעות סמלית, ושעושים את הפרסוניפיקציה של שני התחומים, החקלאות מחד והמסחר מאידך, כדי לומר, כאן יש רגע נתון בזמן, בארצות השפלה, שהמסחר והחקלאות משתפים ביניהם פעולה. אם אנחנו רוצים לתאר את זה בצורה שתהיה מושכת, מרתקת, מסקרנת, ותיתן למתבונן מידע נוסף, אנחנו בעצם ניקח את אותן דמויות שאנחנו זוכרים אותן כפרסוניפיקציות של מקצועות בעולם העתיק, החקלאי כנגד הסוחר, וניתן להם משמעות חדשה. ואז בעצם את התמונה גודשים דברים נוספים. הפריטים הנוספים יכולים להיות הקופידונים. עכשיו, הקופידונים לא באים לידי ביטוי בדרך כלל, לא עם הרמס ולא עם דמטר. הם שייכים לאלה ונוס או אפרודיטה. זאת אומרת שנעשתה כאן העתקה או העברה של דמויות שהן לא בהכרח הולכות ביחד, ומתווספות עליהן דמויות נוספות. מה ייתן לנו בעצם את הפתרון של החידה הזאת? מה שיש ברקע. למשל, הספינות או הפריגטות שיוצאות אל הים. למשל, תחנת הרוח. למשל, החרמש שמחזיקה האלה בידה. למשל, החבית של היין או השיבולים, או אפילו, אם תשימו לב, אחד הספק ילד, ספק קופידון, מחזיק מין לוחות כאלה, מין טבלאות כאלה של סוחרים, של תחשיבים. אז גם זה נותן לנו רמז. ואז אנחנו בעצם מתחילים להבין שמדובר פה בסוג של תחביר
אני בכוונה משתמשת בדרך הזו לומר, שמצרף ביחד אלמנטים מתחום המיתולוגיה, מתחום הספרות, ראה את הנושא של האלגוריה, כדי לספר לנו שבשלב מסוים, בעיר אנטוורפן, עירו של הצייר דלין, היו חיבורים מאוד רווחיים, כי אחרת לא היו עושים את התמונה הרי, בין עולם החקלאות המקומי לבין עולם המסחר, במקרה הזה הייצוא והיבוא הבינלאומי. ואנחנו עדיין זכרו במאה ה-18. זה לא ימינו אנו וזה לא אלי אקספרס. אוקיי, בהחלט. ואני רוצה לחזור רגע לדמטר ולבחור השני. להרמס. מה שרשום אצלי הוא גם אל הגנבים. כן, הוא חביב, אין מה לומר. אל הגנבים, ואל המהמרים, ואל הסוחרים, והוא השליח של האלים, ואל הצלטים, ואל האסטרולוגים. איזה מין דמות יש לנו כאן? ססגונית. ססגונית מאוד. והוא לא שהוא גבוה מעליה, זה אומר משהו מבחינת הציור? שבמקרה הזה, טוב, קודם כל הוא גבר, אז הוא צעיר, דמטר נחשבה אלת אדמה, גם אישה מבוגרת יותר, גם כבדה יותר, לא במובן של משקל חלילה, אלא במובן של, הם בעצם שני הפכים. הרמס הוא כל מה שבשמיים, הוא כל מה שבאוויר, יש לו גם כנפיים בכובע, ולפעמים גם בסנדלים, לא במקרה שלפנינו. הוא אל של רוח, הוא גם עושה הרבה רוח, כמו שתיאר. הוא גם מחזיק ביד משהו קצת משונה? קדוקאוס, זה המוט שלו, שיש בו שני נחשים משולבים. זאת אומרת, זה הטריקסטריות הזאת, הכישוף. והדמות של דמטר, שלעיתים היא האלה הזועמת, כשביתה חסרה לה, ואז היא מייבשת את הגידולים החקלאיים לחצי שנה, ולא נותנת לחיטה לצמוח. והיא אלה מבוגרת, היא לא שייכת ליפהפיות הצעירות, לארתמיס הציידת, או לוונוס אלת היופי והאהבה, אלא היא שייכת לאלות שהן ישובות, הן גם יותר מבוגרות, גם יותר אמהיות, גם... ומה הסיפור של ביתה? ביתה הייתה אישה צעירה בשם פרספונה, שאל השאול התאהב בה. הדס. ופיתה אותה לאכול רימון. וברגע שהיא אכלה מזרעי הרימון, היא התאהבה בה והוא יכול היה להוריד אותה איתו לשאול. דמטר השתוללה, דרשה שביתה תוחזר אליה, ואיימה שהיא תשבית את כל הגידולים החקלאיים. רק אחרי שנוצר הסכם בין האלים, שפרספונה תבלה חצי שנה עם בעלה בשאול, וחצי שנה עם אימה על פני האדמה, נרגעו העניינים. אז זה למעשה מסביר את התקופות של השנה, עונות השנה? לחלוטין. בקיץ, החם, אנחנו זוכרים יוון, איטליה, הגידולים החקלאיים הם מועטים יותר, ובזמן הסתיו, חורף, אביב, זה לא סיביר, זה בכל זאת מדינות חמות של מזרח הים התיכון, אנחנו מדברים על גידולים חקלאיים, ולכן ההסבר היה שפרספונה חצי שנה למטה וחצי שנה למעלה, מעל ומתחת לפני האדמה. וקצת גם איזיס ואוזיריס שם במצרים או משהו, אני לא יודע. אין לי ספק, אני לא בקיאה במיתולוגיה המצרית, אבל יש המון אלמנטים שדומים. פרייזר שכתב בשנות ה-30 כמדומני את הגולדן בואו, הקביל בין דמויות שיש להן מיתולוגיות כמעט זהות, ושבוודאי קשורים לעולם של חקלאות, לעולם של גידולים, אבל כאן, אני חוזרת לשאלה שלך מקודם, החיבור בין האלה, האם הגדולה, הארצית מאוד, שכאן היא נמצאת בשיא תפארתה, אנחנו יכולים לראות את זה גם בתיאור של החשופת חזה, לא כדי לדבר על היבט אירוטי, אלא לדבר על ההיבט של החלב אם, של הנקה, של הזנה, של נתינה, ושל השיבולים שכלואות בשערה. כל אלה קשורים לגידולים חקלאיים של המדינות שעליהם אנחנו מדברים, של ארצות השפלה. עכשיו, לתוך זה, ברגע שמצטרף אלינו הדמות של אל המסחר, שיש לו גם את ההיבט של הממזרות, הגנבים, הסוחרים, לא בעיקר, לאו דווקא יושר מוחלט, הרי
כאן בעצם אנחנו מתחילים להבין שהצייר שלנו רצה להשתמש בכל האלגוריה הזאת כדי לספר לנו סיפור הרבה יותר מורכב, וזה יכול גם לרמוז לנו, ונדבר על זה בהמשך, לאן נועדה התמונה, משום שתמונות, ואני תמיד אומרת ומקלקלת בזה את השורה, הם קודם כל חפץ עובר לסוחר. הרמת לי בלי שאת יודעת, להנחתה, רציתי רגע לעצור את הדיון במאה ה-18, לחזור חזרה למקורות לגבי המילה סוחר. המילה סוחר, המשמעות שלה וההקשרים הראשונים שלה, שהם בתורה, זה מעניין. תמיד כשאני מכין הרצאות, אני לומד דברים שלא ידעתי. המילה סוחר בא מן השורש כמובן סמך ח' רש. אז הוא קשור להסתובב, סחור סחור, סחרחורת. הסוחר הוא מי שמסתובב ממקום למקום, ואגב כך גם כמובן עוסק מסחר למשל. מכאן מה המילה סוחר? מלשון סחרחר. וביטוי עובר לסוחר מופיע לראשונה בספר בראשית. כאשר אברהם קונה את מערת המכפלה, נאמר שהוא וישקול אברהם לעפרון את הכסף אשר דיבר באוזני בני חת, 400 שקל כסף עובר לסוחר. מה זה עובר לסוחר? שכל הסוחרים באותה תרבות, באותה סביבה, כסף יכול לעבור ביניהם. כלומר, הוא כסף שקיבל גושפנקה בינלאומית. לא מדובר במטבעות. מדובר עדיין בחתיכות כסף שוקלים אותם, לכן זה 400 שקל ששוקלים אותם, אבל עובר לסוחר, מכאן הביטוי עובר לסוחר. ואז באמת התורה מדברת על לסחור, ולפעמים לסחור לא במשמעות של מסחר חקלאי, אלא הסתובבות. תראי שתי דוגמאות. אחת מהן בסיפור שכם. כאשר שכם וחמור מנסים לשכנע את בני עירם לקבל את יעקב ומשפחתו תמורת המעשה הקטן של ברית מילה, אז הם אומרים להם, חמור ושכם בנו אל כל אנשי העיר שלהם, האנשים האלה, כלומר יעקב ובניו, שלמים הם איתנו, וישבו בארץ ויסחרו אותה. היינו הסתובבו בה, לא עניין של מסחר, הסתובבו בה, והארץ הנה רחבת ידיים לפניהם, כלומר הם הסתובבו בארץ גם כסוחרים, ועל סיבוב ההסתובבות נראה משמעותי מאוד בעניין של המסחר, ובספר ירמיהו שהוא מדבר על אנשים פושעים וכולי, הוא אומר הם סחרו אל ארץ לא ידעו, כלומר הם הסתובבו וילכו אל ארץ לא ידועה, כלומר מסחר הוא לא בהכרח במשמעות שלנו, אך ורק עיסוק של קנייה ומכירות, אלא גם הסתובבות בכלל, אגב גם מכירות וקניות, זה כמובן המסחר. זה לא המסחר פה, זה המסחר הקדום, מאוד מקומי, אין מה להשוות כמובן לעולם המפואר הזה שנדבר על מסחר מן הסתם בינלאומי, לא כך? כן, ויתרה מזאת, אני חושבת שזה עוד דבר שאפשר להלביש אותו כנדבך. אמרנו הרמס, אבל אנחנו צריכים לזכור גם את שמו מרקיורי. מרקיורי, מרקנטייל. בנק מרקנטיל, הבנק של הסוחרים. והעניין הזה של לחבר בין האל שעוסק בעולם העתיק בסחר, וגם שליח, מין בחור כזה שמסתובב על וספה ממקום למקום עם צרורות. תחשבו על זה, העולם הלטיני לקח את שמו של האל והפך אותו לפועל. וזה מאוד דומה למה שדיברת על העניין של הסחר, של הסיבוב, של הסוחרים. אנחנו בעצם לומדים שהשורשים של המילים, או המשמעויות של המילים, לוקחות אותנו לפעמים מעבר רק להיבט הליטררי. יש להם ממש צורה תלת-ממדית. זה נכון גם לגבי רוכל, שהוא ודאי סוחר, מוכר זעיר כזה, הרוכל של מקום למקום. כולם אומרים שזה השורש רגל, רש ג' ל', היינו מי שהולך ברגל ממקום למקום, והוא אגב כך גם מוכר וקונה ושומע וגם מרחל. כלומר, פה הרכילות והרוכל והרגלי, הכל מצטרף יחד, המחקר של מחקר השפה. אז לדעתך, היכן זה נתלה? זה כנראה נתלה, ועל כך עדותה של קולגה הוותיקה שלי, עמליה קשת, שהייתה עוצרת המחלקה בשנות ה-90. היא הייתה בליידן שבהולנד, ופגשה שם עוצר מקומי במוזיאון לקנל, והיא ראתה שלהם יש גם עבודות של דלין, של אותו צייר, והתעניינה, הוא אמר לה, תשלחי לנו את התמונה צילום של התמונה שלכם, ואני אנסה להגיד לך עליה כמה וכמה. אין העתקים של היצירה הזאת עוד? לא. אין העתקים. אין בכלל הרבה עבודות של דלין, והמעט שיש, ממה שהצלחתי לגלות, הם לא היו משהו
הייתי רוצה לרכוש בנוסף למוזיאון. זה דיוקנאות מאוד לא מוצלחים, ומאוד מאוד מאוד כאלה נשים עם כלבלבים וילדים עם כלבלבים, משהו כנראה שנעשה למטרות באמת של מסחר וקבלת עבודה מאוד מאוד מסוימת מבורגנות זעירה. אבל כנראה שהדבר הזה עמד בלשכת מסחר, אבל באיזה לשכת מסחר? בשנת 1602 הוקמה החברה ההולנדית לסחר במזרח אסיה. אנחנו מכירים גם את ה-East India Company של אנגליה, של הבריטים, שהייתה חלק גדול מהנושא של ההשתלטות על הודו והבעיות שנוצרו כתוצאה מזה. ההולנדים והאנגלים היו בתחרות גדולה מאוד על סחר במזרח אסיה, ויתרה מזאת, ההולנדים הצליחו לגרש חלק גדול מהפורטוגלים, פורטוגזים, שישבו במקומות מפתח וסחרו בפלפל שחור. פלפל שחור דווקא. לפלפל השחור מסתבר, למדתי את זה בעקבות ההרצאה שלנו, הייתה פופולריות עצומה באירופה כתבלין נדרש, והמחיר שלו כל הזמן האמיר, והרצון ליצור שווקים חדשים במזרח הרחוק, ולהביא תבלינים נוספים, כי ראו שיש סקרנות ויש עניין, גרם לכך שההולנדים יצרו את החברה שלהם לסחר במזרח אסיה, ואפילו יצרו לעצמם בסיס בעיר שאנחנו מכירים אותה כג'קרטה באינדונזיה. עכשיו, רק לפתוח סוגריים לכל מי שנוסע להולנד ותמיד נתקל במסעדות האינדונזיות, או מה שנקרא רייס אנד טאפל, שזה צלחת מורכבת מאורז ועוד כל מיני פריטי מאכל שמתלווים אליה, יש שאוהבים ושלא אוהבים. זה המקור של הדבר הזה. ההולנדים, זה נשמע מצחיק, זה כמו איזו אמירה מכדורגל, ההולנדים היו אינדונזים, או האינדונזים היו הולנדים, אבל יש חיבור מאוד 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 חזק ביניהם, וכשהתכוננו להרצאה הזאת אפילו נזכרתי ברוד חולית, שהיה כדורגלן מאינדונזיה ששיחק במדי הולנד, אבל זה רק מפני שאני זוכרת דברים מאוד מטופשים. בכל מקרה, אני מבין שיצאים כך מהולנד ונסביב אפריקה מן הסתם, כדי להגיע לנסיעה רצינית. כן, והרבה מאוד אוניות לא הגיעו בסופו של דבר. או נשדדו. נדבר על הסכנות של זה, כן. בוודאי, וגם המטענים היו מטענים מאוד משמעותיים. הם לקחו מהולנד חיטה ויין, ומן הסתם חומרים שנדרשו להם בארצות הרחוקות, וחזרו בחזרה כשהם מביאים איתם את התבלינים וחומרים, עצים מיוחדים. אנחנו יודעים למשל שהמסגרות ההולנדיות בהרבה מאוד ציורים, לא במקרה שלפנינו, אבל ברוב היצירות, היו עשויות מחומרים אחרים מאלה של המסגרות האיטלקיות. האיטלקים מאוד אהבו את הזהב במסגרות שלהם, זה נתן למסגרות פאר, ובאור הנרות זה ריצד מאוד יפה, הן בכנסיות והן בבתים הפרטיים. ההולנדים כמעט ולא השתמשו במסגרות זהב, זה היה של הקתולים. הם השתמשו בפליסנדר. שזה? עץ שצבוע שחור, שיש לו את הגוון השחור מתוך עצמו, והוא הרבה הרבה יותר יקר מבחינת האיכות שלו, והם הביאו אותו באמת מאפריקה או מארצות הים, וחלק מהעניין היה גם לתת לתמונות איזושהי מסגרת מאוד מכובדת, וגם כביכול צנועה. כי בזמן שהעץ האיטלקי היה עץ צבוע או מכוסה עלי זהב, החומרים שההולנדים השתמשו בהם היו הרבה יותר יקרים, אבל הרבה יותר צנועים למראה. יש בזה איזו צביעות נחמדה ומעניינת, של מה אני רוצה להראות ומה אני רוצה שבאמת ידעו עליי. יחשבו שאני רואה. את אומרת, על סחר בינלאומי את מדברת כאן. כן. דו-כיווני עם כל הסכנות של נסיעות בים. בוודאי. תראי, סחר בינלאומי, אני חוזר למקורות שלי רגע, זה לא המצאה של ההולנדים במאות שלך, זה לא המצאה הרבה קודם, זה לא היוונים, זה כבר במקרא מדבר על סחר בינלאומי. הפיניקים? הפיניקים, אנשי צור, ומה שלא כולם אולי מודעים לכך, גם לשלמה המלך היה ציוניות. כולנו מכירים את שירו של נתן אלתרמן, על זפני שלמה המלך וכו'. אבל
עוקב אחרי המקורות, רואה שאלתרמן קצת זייף פה, אגב, מנגינה יפהפייה של נעמי שמר. בכל מקרה, אלתרמן פה קצת זייף, כי לפי המקורות לא היה למלך שלמה אוניות משלו, אלא הוא עשה שימוש בידע הספני של צור. צור הייתה הממלכה, כן, הפיניקים בצור, הם היו בעצם ממלכה ימית. אנחנו לא עם של אנשי ים, אנחנו עם של עכברי יבשה. איך אני אומר, אפילו בים סוף עברנו ביבשה. נכון. אין לנו, פרט לספר יונה, אין לנו פרט לספר יונה שום סיפור על מסעות בים או משהו מעין זה, אבל באמת מספר לנו ספר מלכים, שבעוני, עוני זה היינו ציוניות, עשה המלך שלמה בציון גבר, אשר את אילות, על שפת ים סוף בארץ אדום, וישלח חירם בעוני את עבדיו, אנשי עוניות יודעי הים עם עבדי שלמה. והם הלכו לאופיר ויקחו זהב, ובמקום אחר הם הביאו גם זהב וכסף שנבים, קופים, תוכיים, אבל כל הסיפור הזה על צי בינלאומי של המלך שלמה עם אנשי צור. בפעם אחת שהיה לנו זה שלנו בלבד, המלך יהושפט עשה אוניות תרשיש ללכת אופירה לזהב ולא הלך. כי נשברו אוניות בעציון גבר. כלומר, אנחנו לא באמת אנשי ספנות מובהקים, כך בעולם המקראי הקדום, הספנות היא בעצם של אנשי צור, ואנחנו לוקחים טרמפ עליהם לפעמים שצריכים להגיע לאן שצריכים להגיע. באמת הנביא ישעיהו מדבר על צור המעתירה, אשר סוחריה, שרים, כנעניה נכבדי ארץ, או כנעניה נכבדי ארץ, והמילה כנען היא גם כינוי לסוחר. בשיר אשת חיל, נאמר באחד המשפטים, סדין עשתה ותמכור, וחגור נתנה לכנעני. כנעני זה סוחר. למה דווקא? זה שוב שאלה שצריכים לדבר עליה, אבל המקרא מכיר סוחרים בסחר בינלאומי, ואפילו אוניות סוחר. מה נאמר על אשת חיל? מי ימצא? הייתה כאוניות סוחר ממרחק תביא לחמה. כלומר, היא יודעת לחשוב קדימה ולהביא מה שלהביא. ולקלקל את ביתה. לקלקל את ביתה, אבל ממרחקים, לא מקצה האף, חייצא בזה. זה גם רומז לנו, אולי, שהיו נשים, ייתכן שאלמנות, ייתכן שרווקות, שידעו להחזיק עסקים של או אבא או בעל שהלך לעולמו, והם היו אלה שבעצם המשיכו מפני שהן היו נבונות מאוד, או בעלות תושייה. לא מפתיע אותי. תאמרי לי, היה גם בנקאות? כן, הייתה בנקאות, כמובן שכמו בכל מקום שיש מסחר צריך שיהיה בנקאות, וחשוב לציין את זה משום שהחברה למזרח אסיה של הולנד, הייתה לה מטבע, זו המילה הנכונה? כן, טבעו מטבעות. הם יכלו לטבוע מטבעות, היה להם צבא, הם היו די מגעילים, יותר היה להם אפילו להוציא להורג. טוב. הם היו, קודם כל הם יכלו להביא עבדים, והם הביאו עבדים. הם יכלו להשליט סדר במקומות שבהם היה להם strongholds, כאילו נקודות מוצא ומעמד בעולם של המזרח. והיו שם אנשים מאוד חזקים. לנו, כמי שמתעסק, לי, כמי שמתעסק באומנות, ולך כמי שמתעסק בחקר המקרא, אין לנו את העולם הזה של מי היו הסוחרים, והשמות לא אומרים לנו הרבה. אבל מה שהגיע שם, והוא מאוד חזק, זה המאות האלה, שהולנד בעצם הופכת להיות, או ארצות השפלה בכלל, הופכות להיות מעצמה. אימפריה. הם משתלטים על דברים, הם מתרחקים מימי הכיבוש הספרדי שנתן בהם את אותותיו, והם מתחילים להיות כוח, אולי היום אף אחד לא חושב על הולנד ובלגיה כארצות בעלות כוח כלכלי אדיר, אנחנו מדברים על הודו, אנחנו מדברים על גרמניה, אבל אלה היו מדינות שהיה להם כוח עצום, ואני לא אתפלא אם ישנם בתים מפוארים במזרח אסיה שיש בהם ציורים של ציירים הולנדים לא פחותי חשיבות, ושסוחרים הולנדים שיצרו לעצמם בית נוסף, הביאו איתם מארצם המקורית זכיות חמדה ופסלים וציורים ומפות, וקישטו בהם את הבית השני שלהם. ובוודאי זה לא היה רק זה, אלא אנשים יצרו ממש נקודות מוצא שמהם הם עשו את המסחר שלהם, בלי להצטרך לחזור להולנד בכלל. דובר על כך שבשלב מסוים 1,000,000 אירופאים עברו למזרח הרחוק, וכ5,000 אוניות היו שטות הלוך וחזור. ציר רציני.
כן, ולך יש בטקסטים משהו מעניין שקראתי כשעברתי עליהם, על כך שהאם אתה מברך את היוצא לדרך או את החוזר ממנו. נחזור לזה, זה יפה. כן. כי חז"ל עוסקים קצת, המקרא כמעט לא מדבר על סחר בינלאומי. במקורות חז"ל, שהם טיפה יותר מאוחרים מבחינה היסטורית, כבר מכירים את העולם היווני, שגם הוא היה עולם של, במידה מרובה גם הרומאים של ספנים וכיוצא בזה. אז יש מדרש, משל מאוד יפה, משל לשתי ספינות שהיו פורשות בים הגדול. אחת יוצאת מן הנמל, ואחת נכנסת. המילה היא לימן, שזו המילה נמל. כן. זו שיוצאת, היו כולם שמחים בה, מעללים אותה, לציתה. זאת שנכנסת, לא היו הכל שמחים בה. יש שם פיקח אחד. אמר, חילופי דברים אני רואה כאן. זו שהיא יוצאת מן הנמל, לא הכל צריכים לשמוח בה. אינם יודעים באיזה פרק היא עומדת, ומה ימים מזדווגים לה, ומה רוחות מזדווגות לה. אתה לא בטוח שהיא תגיע בשלום. וזאת שנכנסת לנמל, היו הכל צריכים לשמוח. לפי שהם בשלום. יודעים שיצאה בשלום מן הים ונכנסת בשלום. אבל מה הרמז, מה המסקנה מן הכל? שיום המוות יותר משמח מיום ההולדת. כי ביום ההולדת אינך יודע מה יהיו קורותיו של האדם. ביום המוות שהוא מסכם את חייו, אתה יכול לומר, הנה, הספינה חזרה לנמל במלוא כל טוב. אבל באמת נכון שבשפע הדברים יש פה הרבה סיפורים על סכנות בים. אם יש 5,000 אוניות, ודאי בהם נטרפו. הרבה מאוד נטרפו. נשדדו אמרת? נשדדו, תחשוב על פיראטים ימיים. ברגע שיש מסחר ימי שהולך וגואה, יהיו פיראטים. משום שהפיראט הוא בדרך כלל מישהו שיש לו אינטרס, הוא מכיר את האזור, הוא מכיר את הזרמים, הוא מכיר את הרוחות, הוא מכיר את הגאות והשפל, הוא יודע מתי והוא עוקב אחרי האנשים שבאים והולכים בדרכי הים. ומה יותר טוב מלהשתלט על אונייה עמוסה כל טוב, ולקחת את אנשיה לעבדות ולמכור אותם באחד הנמלים, ולקחת את הסחורות שיש עליה, ולהביא אותם לבית. עד היום אני רואה יש ניסיונות לגלות ספינות תרופות בכל מיני מקומות, מגלים באמת. כן, ספינות כן, עם אוצרות רבים. וחלק מהעניין הזה היו גם פיראטים יהודים, כמובן. יידיש פיראטן? כן. מה הסיכוי שהאחות של זה, מה הייתה לזה אחות, יש שם עניין של בנקאות? אני מאמינה בכל ליבי שכן. משום שאם באמת מדובר בשתי אלגוריות, אז איזה אלגוריות יכולות להיות מקבילות למסחר ולאדמה? אז יכול להיות שיהיה לנו את אל הים נפטון, או פוסיידון, ויכול להיות שיהיה לנו משהו שקשור, שזה כבר הים, שמקביל פה לרוח, ואולי משהו שקשור בבנקאות, או אולי לא במסחר בהקשר של ים. של ים דווקא, אלא משהו שהוא התיישבות, או יצירת בתים, אדריכלות, דברים כאלה. מה שמזכיר לי מאמר ידוע של התלמוד, עצה טובה לכל אדם. לעולם ישלש אדם את מעותיו, יחלק את כספו ל3 חלקים. שליש בקרקע, נכסי דנן הידי, שליש בפרקמטיה, היינו להוציא למסחר, ושליש להחזיק בכיס, מזומן. שליש מזומן, שליש בהשקעות במסחר, ושליש להחזיק בקרקעות. הנה לי פה גם קרקע וגם מסחר. הזכרתי שראיתי את היצירה שלפנינו, וזו עצה טובה כלכלית. אבל אנחנו הזכרנו גם הגינות במסחר, ורמז לי שייתכן מאוד שבתחומים האלה, ההגינות לא תמיד הייתה הדבר העיקרי. לא, אני חושבת שלהפך, ההגינות וההולנדים הם אנשים באמת מופלאים, ויראי שמיים, ואני אומרת את זה ללא ציניות, אבל התחרות. אנחנו מדברים פה על תחרות שהולכת וגדלה מצד אחד מול אנגליה, מצד שני מול הפורטוגלים. וכל גוף כזה, כמו החברה למזרח אסיה, כמו החברה להודו, אלה אנשים קשים, זה לא אנשים נחמדים, זה לא אנשים שיוצאים לאיזה מסע לכמה חודשים בכדי לחזור עם מזכרות. זה לא הטיול הגדול, מה שנקרא, גראונד טור של הסקרנים שיצאו מאירופה תחרות קשוחה. זה תחרות קשוחה, משום שזה אומר, אנחנו לא יכולים אולי לסמוך על מה שקורה בארץ שלנו בלבד. הולנד מוקפת ים, החולות שלה הן חולות שהים אוכל ופולט. מה אנחנו יכולים לעשות כדי לבסס את מעמדנו בעולם? אנחנו צריכים strong holds, אנחנו צריכים ערי נמל, שבם יהיה לנו יישוב הולנדי, שאנחנו
נביא איתנו את הערכים שלנו. עכשיו, אנחנו צריכים גם לזכור שיש פה עוד דבר אחד. הפורטוגלים זה הכנסייה הקתולית. האנגלים, אחרי הנרי השמיני, זה הכנסייה האנגליקנית. כאן זה קלוויניסטים פרוטסטנטים. זאת אומרת, כל זרם כזה הוא גם מי שמביא אל העולם של ההית'נס, של הכופרים, של עובדי האלילים, זרם דתי שאמור לשכנע אותם לעבור מהדת הפגנית שלהם לדת הנכונה במרכאות כפולות, לדת ה... כלומר, המסחר הוא גם הפצת, אם כך, הפצת תרבות, הפצת ידע, כמו אצל אלכסנדר מוקדון, ההלניזם הקדום, שהוא היה יותר מאשר כיבוש, שהוא היה יותר מאשר כיבוש, הפך לדרך להעביר את התורות ההלניות לכל העולם כולו. אני חושבת שמצאנו את החצי השני שחסר לנו. אם מצאנו את פוסיידון כאל הים, אולי נמצא מישהו שגם מתואר שם כמביא את הדת, ולא רק את המסחר או את החקלאות, אלא אולי עוד אספקט שיש בו איש דת. אם יום אחד יתגלה החצי השני, אנחנו הראשונים שידענו מה קורה שם. או שנאכל את הכובע. לא נאכל את הכובע, אנחנו צודקים. אני מרגיש שאנחנו צודקים. שאנחנו יודעים מה אנחנו מחפשים עכשיו. לא, את אמרת לי משהו לגבי החצי קונכייה, ונראה לי הזמנה לעוד חלק. זה נדרש, משום שקריסטיאן, האוצר של מוזיאון לה קנל, אמר בשעתו לעמליה קשת, אלה היו יצירות שניטלו מעל דלתות כניסה לאולמות כינוסים. זאת אומרת שאם היו תסתכלו על הפורטלים של המחלקה. הרי כאן, כששינו את המבנה של המחלקה בשנת 1999, ויצרו מחדש בעזרת נגואסקו, האדריכל הצרפתי, את הפורטלים האלה של הקירות. לכל חדר יש 2 כניסות. אנחנו עובדים עם איזשהו עיקרון שהוא עיקרון אירופאי, כי היועץ שלנו דאז, אלכסיס גרגורי מניו יורק, רצה ליצור אווירה מאוד אירופאית. הוא לא רצה שהאזור הזה יהיה הגלריה הלבנה של האומנות המודרנית, שבעצם מעלימה את הקירות שלה ונותנת רק לאומנות להתבטא. פה לארכיטקטורה היה משמעות. למה אני מזכירה את זה? משום שאם בכניסה לאולמות שהיו בהם כינוסים של ועידות, של מחזיקי מניות למיניהם וכיוצא באלה, היו תלויים מעל הדלת אמבלמות מהסוג הזה, אלגוריות כאלה, הרי שהיו 2 דלתות. אז זה צריך היה להיות או בדלתות שדרכם נכנסים, או בדלתות שמהם יוצאים, אבל היו 2, אז חייבים להיות 2, וזה מסביר גם את העניין של חצאי הקונכייה בחלק העליון של היצירה. אבל עדיין רב הנסתר על הגלוי, ועדיין יש לי המון שאלות שאני אצטרך להמשיך לחקור אותן, כך ששום דבר ממה שאני אומרת לצופנו הוא לא בסלע, אבל יש נקודות שכשמתחילים להבין יותר טוב את הסיבה ליצירה, קל יותר לשער איפה נחפש את התשובות החסרות. אני רוצה לקטוע את הדיון שלנו במאות המאוחרות, כדי לחזור לשני מושגים שרק הזכרנו. קודם כל הרוכל. כבר אמרתי שהרוכל קשור לעניין של הליכה, רגל, ממקום למקום וכו'. המקורות מספרים לנו הרבה, המקורות הקדומים על הרוכל, שהיה בעל תפקיד בלתי רגיל בחברה הכלכלית הקדומה, כי היו ערים ועיירות קטנות מסביב. הרוכל היה סובב בעיירות ומעביר את כל המידע. מי שבעצם ידע בעיירה הקטנה מה קורה בעיר הגדולה, מבחינת היחסים האנושיים, מי נולד, מי מתחתן וכיוצא בזה, מה שנראה כרכילות, הרוכל היה זה שהיה מעביר את כל המידע. תפקיד חשוב ביותר, מה מחירי המוצרים וכיוצא בזה, אבל יש 2 דברים שוודאי ימצאו חן בעינייך. אחד מהם, אומר התלמוד הבבלי, שהרוכלים שמסתובבים בעיירות, זה תקנה של עזרא. כבר עזרא תיקן. למה? שיהיו תכשיטים מצויים לבנות ישראל. אחד הדברים שהיה הרוכל מביא איתו, זה היו תכשיטים ופסמים, והמדרש אומר פה שלמען בנות ישראל, זו התקנה הייתה שרוכל לא סובב, ובאמת במקום אחר אומרים על רבי אלעזר, למה הוא היה דומה לרוכל? לרוכל שנטל את הקופה שלו, הקופה זה כנראה המגש שהוא הולך איתו. אני עוד זוכר בשנים הראשונות של המדינה, שהולכים רוכלים עם מגש, מכרו גפרורים, זרוכים וכיוצא בזה. רוכל נטל קופתו ונכנס למדינה. איזו עיר. באו בני המדינה, אמרו, יש לך שמן טוב? פולייטין, שזה בושם, יש לך? אפרסמון, יש לך? ומוצאים את הכל אצלו. כך היה רבי אלעזר בן עזריה.
בזמן שתלמידי חכמים נכנסים אצלו, שאלו אותו במקרא, אומר לו, במשנה, אומר לו, מדרש, אומר לו, הלכות, אומר לו, אגדות עולהו, כמו הרוכל שיש לו מכל טוב, והרוכל אם כך הוא באמת בעל מעמד חשוב היה בעולם הקדום, שלא נחשוב שהמילה רוכל היום, שהיא בעצם מין כזאת דמות לא מכובדת. כן, פחות מכובדת, ויש לומר שכאן אנחנו שוב זזים קצת בזמן, שהיהודי הנודד, דמות פנומנלית בפולקלור היהודי ובעולם האגדה. האירופאי. גם, כן. היה בעצם סנדלר שהופך לרוכל. עכשיו, כשאנחנו מתארים את הדמויות רואים אותם בקריקטורות, אנטישמיות לרוב, אבל כשאנחנו רואים את הדמות של היהודי הנודד, הוא בדרך כלל הולך עם הפה קלה. עכשיו, הפה קלה הוא לא רק העניין שיש לו צרור עם קצת לחם, קצת גבינה, אולי עוד איזה פנקת מים או יין או משהו כזה, אלא שהרבה מאוד יהודים יצאו מהבתים עם שמטס. הם היו סוחרים של ביגוד משומש, והיו הולכים איתם בעיירות, מוכרים וקונים, קונים ומוכרים, לא מאוד אהובים, תמיד רואים את הכלבים רודפים אחריהם. אגב, הדמות של השוטה, של הפול, בטרות, בקלף אפס, הוא אמנם צעיר והוא נראה מין סוג של עלץ מלא חיים, אבל זה שוב, זה גלגול של דמות שמוכר לנו מהרוכל, אותו רוכל, לא בהכרח יהודי, שהולך עם צרורו על מקל, מקל כדי שאם הוא יצטרך לטפס או להגן על עצמו, הוא יכול, זה לא נשק, אבל זה סוג של הגנה, הוא יכול לשים בד ולמתוח לו אוהל כשחם מאוד, הוא יכול להיעזר בזה נגד ליסטים, נגד גנבים בדרך, והנושא של הרוכל, שהוא אגב יכול להיות נושא נפלא לתערוכה בזכות עצמה. אוקיי, יום אחד. כן, והוא דמות פולקלורית פנומנלית, והוא קצת מקביל, בלי הקטע היפה שלו, לטרובדור. אוקיי, הטרובדור זה כיוון המוזיקלי. כן, הטרובדור יספר את הסיפור בצורתו המוסיקלית. נדדנו מאוד רחוק מהיצירות שלנו, וזה נכון, כי בעצם למעשה רוב הזמן מה שעשינו, הלכנו חזרה למקורות שלי, וקפצנו קדימה למאה ה-18, ובדרך גם זכינו ליהודי הנודד וכיוצא בזה. אבל עוד נזכיר את הפסוק הידוע, שלח לחמך על פני המים, כי ברבות הימים תמצאנו, שהכוונה היא כנראה באמת תפיץ את הסחורה שלך על פני המים, כי יום אחד היא תחזור אליך, לא פעמים, לפעמים זה הולך לאיבוד ולא חוזר אליך, פעמים רבות זה חוזר אליך, ויש סיפורים אפילו על אנשים ששלחו את כל הסחורה שלהם על פני הים, ומה שקרה שאיבדו את הכל. לכן העצה הטובה היא להשקיע שליש בפרקמטיה, שזה מסחר, שליש בקרקע ושליש להחזיק בכיש מזומן ויסתדר. ובהקשר הזה יש שני סיפורים בקצרה. אחד מהם סיפור על אדם שניצל מתביעה. כששאלו אותו בזכות מה ניצלת, אז הוא מספר סיפור פשוט, שנכנסתי לספינה, פנה אליי איזה אדם עני, וביקש ממני משהו לאכול. נתתי לו פת לחם. ואז הוא בירך אותי שבזכות פת הלחם אני אנצל מצרות, וכך קרה לי. זה שלח לחמך על פני המים. על פני המים הוא נתן פרוסת לחם לאדם, כמובן פה המשמעות היא המוסרית מאוד ליטרלי. של הצדקה. כן. יש יותר ליטרלי. מעשה היה באדם אחד שבכל יום היה לוקח כיכר לחם וזורק לים, לדגים. יום אחד קנה דג, קרע את הדג, מצא בתוכו יהלום. ואמרו עליו, שלח לחמך על פני המים. יש הרבה מאוד דיונים בפסוק הזה, שהוא מתקשר כמובן למסחר ולפריגרציה שחולה. ולספינות התבואות. אבל את חייבת להיות, שלומית, מן ההתחלה, הזכרנו את שני פסוקים שפשוט נתקעו כאן, וזה שני הפסוקים שאוסרים על עשיית אלילים ופסל ומצבה, וגם עשיית אבן משכית לא תיתנו בארצכם להשתחוות עליה. כלומר, מדובר פה עכשיו לא בפסל, אלא בשטח שעליו היו משתחווים. ייתכן שכוונה לפסיפס? כן. משום שאם נגיד נגיע למקומות, אפילו בצפון הארץ, אנחנו נגלה שלא פעם בפסיפסים יש לנו ישויות מיתולוגיות, או הזודיאק על סמליו. הליוס, כן, אל השמש. אל השמש. והעניין של האבן משכית אומר שהאבנים, הטסראי, אותן אבנים קטנות מרובעות שהוטבעו בתוך חמר, והיו חלק מתוך תבנית הפסיפס שהייתה, יכולה להיות על קיר, יכולה להיות על רצפה,
ושהיום אנחנו כמובן יודעים לא לדרוך עליהם, כיוון שהן יקרות ושבירות, היו נעשות לא מחומרים נפסדים, כיוון שרצו שני דברים, רצו שזה יחזיק מעמד, ורצו שהצבעים לא ידהו בגשם, או בבוץ, או בכל מצב אחר, או שלא יצמחו מתוכם עשבים שוטים, ולכן היה צורך להשתמש בחומרים טובים. אנחנו עכשיו יודעים למשל שהאבן הכחולה היפהפייה נקראת לפיס לזולי, שמקורה במצרים, הייתה החומר שבו השתמשו כדי לתאר דברים בצבע כחול. ובוודאי שהיה שימוש באבנים שהם semi-precious, הם לא יהלומים או פנינים, לא יהלומים, כן. אבל אבנים טובות, ולמה הן אבנים טובות? בואו נחשוב רגע על הביטוי. הן טובות כי הן עמידות, קודם כל. הן טובות כי יש להן יכולת לשמור את הצבע שלהן. והפסיפסים העתיקים הם באמת יוצאי דופן. והיכולת שלנו היום לזהות בתוכם את המוטיבים, בין אם זה מוטיב צמחי לבין אם זה מוטיב מיתולוגי, עדיין קיים, וכנראה שלא רצו שישתחוו על זה. כנראה מכאן כך שבמקומות קדושה כנראה, בבתי כנסת היו פסיפסים, ואסור היה להשתחוות עליהם, אבל מה בראש המילה מסכית? מסכית זה דבר קטן. לא. לא? לא. פה במקרה זה, המילה מסכית באה מהשורש סין כף ה', שמשמעותו להסתכל. מופיע כך במקורות. מסכית זה דבר יפה להסתכל בו. במילונים היסטוריים מספרים לך כך. זה דבר יפה להסתכל בו, ואפילו בספר משלי אומרים שדבר דבור על אופניו, זה כמו תפוחי זהב במסקיות כסף, היינו בכלי כסף, כן, שנאה להביט בהם, ולא פלא הוא, ואני עוד זוכר מילדותי, את חברת מסכית. רות דיין. רות דיין. חברת מסכית הוקמה על ידי המדינה ב-1954, כדי לתת עבודה של צרפות ועבודות עץ, דווקא לעולים מארצות המצוקה, כדי מצד אחד לתת להם פרנסה, מצד שני לשמר את המסורת החומרית והתרבותית שלהם. באמת בהתחלה במסכית יכולת לקחת גמלים מעץ זית וצנצנות זכוכית. רקמת מסכית, זה היה הסגנון התימני לימים. אבל תחשוב שבעצם זה מעניין, כי הרי זה מה שעשה בוריס שץ בבית ספר בצלאל. זו הייתה עבודת מסכית. הוא הביא את הצורפים התימנים שיעשו את הפיליגרין, הוא הביא את יוצאי חלב שיעשו את העבודה הדמשקאית שהיא שילוב, והמון המון דברים שנעשו בשנהב או בעצם. 54, אחרי שבצלאל נפתח מחדש, זה כבר לא זה. זה א', כבר לא למסחר, וזה פוסט ימי ארדון, ואנחנו מדברים על בית ספר לאומנות פרופר, ללמד אומנות, לא ליצור אומנות. נכון. ואז למסכית יש מקום, משום שמסכית באה במקום שנוצר חלל. יש עניין בדבר הזה, יש רצון לשלוח את זה לחול כמזכרות. זה הכי ישראליאנה שיכול להיות. נכון, בהחלט. וזה נותן לתופרות, לרוקמות, ולשאר האנשים שבאו עם איזה ידע בידיים שלהם, בעליות הגדולות של אחרי ולפני 48, את המקום להתבטא. איך נגררנו מפסוקים בתורה להולנד של המאה ה-18, חזרה לאוניות תרופות בים, לרוכל ולסוחר ולצור. היינו פה הרבה מאוד נסיעות, נסענו למעשה בעולם המסחר, המסחר הימי, לא עסקנו הרבה בחקלאות, אבל נגררתי פה אחרי האונייה ואחרי כן, אבל החקלאות יכולה להיות במקרה הזה גם דו צדדית, משום שהם הביאו גידולים חקלאיים. אז עדיין אנחנו באותו תחום. ואני שמח ששני הפסוקים האחרונים שאפשרו לי לחזור חזרה אל המוזיאון, שהוא בעצם יצירת אומנות, כמו שהמסכית והפסיפסים וכו', ואולי בגלל זה התורה ידעה שיום אחד נדבר על הפרשה הזאת, פה במוזיאון ישראל, ונתקשה ליצור קשר אל המוזיאון. הנה מצאנו במסכית בצורה לא כל ספק. אז שלומית, כרגיל, כדי לדבר איתך. תודה לך. למדתי הרבה, ואני בטוח שגם מי שהקשיב לנו למד דברים חדשים, גם בשפה העברית וגם בתרבות. כן, זה היה לגמרי פילולוגיה. אז אני מודה לך שוב על המפגש הזה. גם לך. לכל אנשי בית אביחי, לכל אנשי המוזיאון, שמותיהם יופיעו מיד, אז אני לא מונה את כולם כרוכל, זה עברית יפה. לא מונה כרוכל, אבל שמותיהם יופיעו מיד מהמוזיאון ומבית אביחי, ותודה לפרשת השבוע וליצירה המסוימת הזאת. מחר בלילה ל"ג בעומר. גם ל"ג בעומר, איכשהו העומר קשור לחקלאות, רק לא דיברנו על זה. העומרים? העומרים האלה, אז הכל מתקשר אל הכל. תודה רבה לכולם. וחג שמח. שבת שלום.